בוקר טוב. היום נלמד את פרק ה' בפרקי אבות. במשנה שלנו מסופר על ארבע סוגי אנשים הנותנים צדקה. אחד, הרוצה שייתן ולא ייתנו אחרים. מישהו שרוצה רק לתת בעצמו ולא שאחרים ייתנו. שתיים, ייתנו אחרים והוא לא ייתן. אדם שרוצה שאחרים ייתנו צדקה ולא יישאר הכסף. שלוש, ייתן ויתנו אחרים. חסיד, זוהי העמידה הכי טובה של האדם שנותן צדקה. הוא רוצה שכולם ייתנו. ארבע, לא ייתן ולא ייתנו אחרים. רשע, שהוא לא מסכים לתת צדקה וגם אחרים לא ייתנו. טוב, סיימנו להיום. מקווה שלמדתם משהו. יאללה, בוא נלך לאימון. בהצלחה לכם. אני עם צורי באולפן כאן בירושלים, ואנחנו עוקבים אחרי הפועל ירושלים בליגת תיקון המידות. אנחנו עוברים לקבוצה. מסירות, זה נראה קצת מוזר. מה הם עושים פה? ואנחנו מתחילים. הנה הם מתחילים. רגע, למה הוא לא מוסר? מה קורה פה? סופרמן, אתה לא תצליח. לעשות את זה. למה הוא מחלק הוראות לכולם ולא עושה כלום? כן, למה הוא לא רץ? הוא חולה את הצלח, כולם רץ, קדימה, בואו! לא, אני לא באה. אני לא יכול לבוא. אתם תרוצו, יאללה! הוא מוסר לו. איזה שחקן, וואו, זה לא ראינו היום, זה לא משהו שרואים כל יום. הקבוצתי שלו בכלל. כן, מה, למה הוא לא מתעודד? אין לנו סיכוי, למה אתם לא מבינים? אין סיכוי, הבנתם? תמסור למישהו כבר, נו! הוא מעיף את הכדור.